לכם שלשים מישהי מלאה? פרסומת לזריקות הרזיה שמעוררת שערה ובצדק. אוקיי, גם אני ראיתי את הפרסומת הזאת לתרופה לירידה במשקל. ונחשפתי להמון תגובות. חלק מהן טעונות, זוהמות, רגשיות, ובצדק. וחלק מהן מלאות בבורות, שיפוטיות והאשמה. עצוב, אבל לצערי גם לא כל כך מפתיע. אני אישית הרגשתי שהפרסומת מאוד בעייתית, אבל לא הצלחתי לשים את האצבע בדיוק על למה. היה לי מאוד קשה להבדיל בין הרגשי לפרקטי, קונקרטי, בעייתי. אז לקחתי לעצמי כמה ימים לסדר את המחשבות ולתת לפרסומת לשקוע. אז הנה מה שלדעתי הפרסומת הזאת ממש פספסה, ומה חשוב שאנחנו כחברה נשים עליו לב. 1. כל פרסומת שיוצאת לאוויר העולם לא יוצאת בוואקום, היא יוצאת במזג מסוים, בתזמון מסוים, באקלים מסוים, והתזמון של הפרסומת הזאת היה מאוד לא רגיש. הפרסומת הזאת עלתה בתקופה שבה אנחנו נמצאים גם ככה בסטרס מתמשך, אי ודאות ועומס רגשי. בשנתיים האחרונות ובעיקר מאז המלחמה, המון אנשים משתמשים באוכל ככלי התמודדות. לא כי הם חלשים, כי הם אנושיים. וזה כלי התמודדות טבעי, זה משהו שהגוף שלנו יודע לתעל אליו סטרס. לתקוף את המושג אכילה או אכילה רגשית או השמנה, דווקא עכשיו זה ממש אכזרי ולא אחראי. מה שמוביל אותי לנקודה השנייה, ניסוח לא ברור ולא אחראי. המסר היה מבלבל בין שיווק אגרסיבי לבין מידע רפואי לבין פריטה על הרגש. זה הרגיש כאילו המסר הוא כל מי ששוקל הרבה או תופס הרבה מקום במרחב, הוא אוטומטית חולה. וזה בלי לשאול שום שאלה באמת חשובה כמו מהו אורח החיים שלך, כמה פעילות אתה עושה, באיזה מצב נפשי אתה נמצא, איך העבודה שלך נראית, או מה הגוף שלך מנסה לתקשר לך. ואני אומרת את זה באמת מתוך מקום של חוויית משתמש של הפרסומת. אני לא הצלחתי להבין מהם הסימפטומים שאני אמורה לחפש, שאמורים לאותת לי לפנות לרופא. לא היה הסבר רפואי או שיח אמיתי. ואולי החלק שהכי הציק לי זה נרמול של בושה כשזה מגיע לגוף. במקום להציע כלים פרקטיים לשמירה על הגוף, להתמודדות עם התקופה, עם השמנה או לנורות אדומות שכדאי לשים להן לב, הפרסומת פשוט גרמה להרגיש רע. כאילו שזה בסדר ואפילו מתבקש להתבייש בגוף שלך. ואני אישית חושבת שאין חוויה שאנחנו מקיימים עם הגוף שלנו שתחושת בושה היא כלי יעיל להתמודדות איתה. לא פגשתי אף בן אדם שבושה גרמה לו להיות בריא יותר או לקחת צעדים פרקטיים לשיפור אורח החיים שלו. נקודה 3. טשטוש המושג בריאות ומשקל. זו לצערי אחת התצורות העיקריות של נרמול של הפרעת אכילה בחברה שלנו. יש איזושהי בורות ואי הבנה שמשקל נמוך שווה בריא. אז בתור מישהי שהייתה חולה לפני עשור באנורקסיה, תנו לי לספר לכם, לא הייתי מאוד בריאה. ולמרות שמשקל זו דרך לגיטימית לעקוב אחרי הגוף שלך ולבדוק האם הוא תקין או בריא לפי מדדים וסטטיסטיקות, יש עוד הרבה צורות לבדוק אם הגוף שלך בריא. בדיקות דם, דופק, לחץ דם. דברים שבאופן מאוד ברור אמרו שאני לא בריאה כששקלתי נמוך. אז הבעיה בפרסומת הזאת היא שאין שום הבדל בין אתה שוקל הרבה לבין אתה סובל מהפרעת משקל כרונית. בעיה בריאותית. וזה פשוט כי הפרסומת לא נתנה שום מקום להבחנה הזו. היא פשוט קפסה למסקנה. יש בעיה ויש לה פתרון. הבעיה בצורת השיווק הזאת היא שהיא מאוד יעילה. היא בדיוק פורטת על תחושות האשמה, הבורות שלנו, החוסר ודאות והבלבול, וגורמת לנו מיד לחפש בעיות שאולי אפילו לא שם. נקודה 4. פמפום המושג BMI. BMI הוא אולי כלי שנוח להשתמש בו ברפואה או במחקר, אבל הוא לא כלי נכון למדד על האינדיבידואל. א', כי זה כל כך קל ונוח להיצמד לאיזשהו מספר, אם זה קלוריות, משקל או BMI, כדי לומר בצורה פשוטה שמן, רזה, בריא, חולה, אבל זה לא נותן שום תמונת מצב אמיתית. וזה לא מכבד את הסיפור האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, שחי אורח חיים שונה, חווה רמת סטרס שונה, חשיפה שונה לחומרים שונים, בעלי גנטיקה שונה, היסטוריה רפואית, זה לא לוקח בחשבון שום דבר מזה. נקודה 5. פגיעה בדימוי גוף. לקחת דמות ולהגיד ככה נראה בן אדם שמן וככה הוא מתנהג. רוקדת ולא מצליחה לרקוד רק היא מלאה, כן? היא מלאה כאילו אז היא לא יכולה לרקוד. זה פוגע. הכללות מהסוג הזה וסטריאוטיפים מהסוג הזה הם פוגעים ואין להם באמת מקום בפרסומת שמטרתה בריאות.
נקודה אחרונה, אני מבטיחה, לא כל השמנה היא מחלה. השמנה יכולה להיות תוצאה של 1001 דברים, סטרס, גנטיקה, חוסר בפעילות גופנית, עייפות, מחלה כלשהי, חוסר איזון הורמונלי ועוד ועוד. כלומר, השמנה יכולה להיות פשוט מצב של גוף בריא, אבל היא גם יכולה להיות סימפטום של מחלה אחרת, או מחלת השמנה כרונית, שיכולה להיות מחלה כשלעצמה, שאותה צריך לפתור. אני רוצה להדגיש חד משמעית, שהדרך היחידה לדעת האם יש בעיה, היא על ידי 1. תשומת לב ומעקב. ניהול יומן או רישום, אני אתן כאן דוגמה. 2. מעקב אחרי בדיקות שונות. גם משקל, גובה, BMI, אבל גם לחץ דם, בדיקות דם, ופענוח שלהם מול רופא מקצועי שיודע את ההיסטוריה שלך, זו הדרך היחידה לדעת אם אתה חולה. ואיך לפתור את זה. ובטוח, בטוח, בטוח, לא פרסומת שצצה לכם באמצע היום ומנסה למכור לכם משהו. מגיע לכולנו להיות בריאים ולהרגיש טוב בגוף שלנו. ובושה, זה לא הדרך. אני מקווה שהשיח הזה עזר לכם גם ככה לארגן את המחשבות שלכם. ושיהיה לכם יום טוב.